היום נפתחה תערוכת המובייל של ישראל, זה קורה בגני התערוכה בתל אביב. אנחנו לא היססנו כמובן, ושלחנו את מעיין פרילוק לזכור את החידושים שם השנה. שלום לך. שלום ניב. נו, אז יאללה, הפתעות, גדג'טים, מה קורה? מה חדש? לגמרי, אני נמצאת כאן ביריד המובייל 2015, וכאן מוצגים למעשה כל החידושים והשכלולים בתחום המובייל והגדג'טים שקשורים למובייל. אז במקום שאני אדבר הרבה, בוא נצפה. אהלן, מה יש לנו כאן? כאן יש לנו את טלפון הסלפי הראשון בעצם, הכי מתקדם בעולם. המצלמה הקדמית היא ברמה של המצלמה האחורית, 13 מגה פיקסל. יש פלאש קדמי, מה שבדרך כלל לא קיים בטלפונים סלולריים. יש לך אפשרות פה להגדיל את העיניים, להרזות את הפנים, להקעות את האור פנים, לעשות אותם יותר חלקות. רמקול שפשוט צף במים. כן, מיועד לבריכה ולג'קוזי. לאותה חברה יש גם רמקול עם פיתוח לאופניים שיכול להתלבש על כל כידון. הבנתי שזה הסמארטפון הגדול בעולם? מדובר בסמארטפון גדול. מה הגודל שלו? מסך של 6.8 אינץ'. פה יש לנו מכונה חדשה שפותחה בישראל לחידוש מסכים. מכונה שיודעת לתגן את כל סוגי התצוגות שקיימות בעולם. היא גם המהירה ביותר בעולם, היא עושה את זה בשתי דקות. התצוגה נשארת, אנחנו מחליפים את העדשה עצמה במקום להחליף את כל התצוגה, מה שהיה עד היום. לסיום, יש לנו את המשקפי מציאות רבודה של סמסונג. מה מיוחד בהם, משה? משקפיים שסמסונג יצרה ומתאימות בעצם למכשירים החדשים לסמסונג גלקסי 6 ולנוט 4. וואו. אופס. שמדמות בעצם טיסה במסוק, טיול בג'ונגל. וואו. הם נגעו פה לדברים שלא היו בעבר. זה נורא גם פשוט. ההפעלה שלהם היא נורא פשוטה. הם נגעו פה בפשטות ובמוצר פשוט מדהים. שיחות זה מוציא הדבר הזה? אין לי מושג כבר. הפסקה לפרסומת אחת בלבד, ממש לא סיימנו. מיד אחריה, אבי פרנקל בודק את